אוסף הלבוש באגף לאומנות ותרבות יהודית הוא מן הגדולים והמקיפים בעולם, וכולל נכון לעכשיו מגוון רחב של כ-10,000 פריטים, חלקם נדירים ביותר, מקרב בני הקהילות היהודיות השונות בארץ ובעולם, בעבר ובהווה. שלום לכם, אני אפרת אסף שפירה, אוצרת הלבוש והטקסטיל, באגף לאומנות ותרבות יהודית על שם מנדל, כאן במוזיאון ישראל בירושלים. מקורות השראה רבים היו ללבוש הקיים באוסף האגף, וביניהם נופי הארץ הזו, נופי הנגב והמדבר היפים, האהובים והכאובים כל כך עכשיו. פיני לייטרסדורף הייתה מעצבת האופנה הראשונה שחברה לרות דיין, אשר הקימה ב-1954 את מסקית. ופיני היא זו שניסחה את יסודות שפתה העיצובית של מסקית, ומי שמזוהה עימה כל כך. את מעיל המדבר היא עיצבה לראשונה ב-1955, והוא היה לאחת היצירות העל-זמניות של מסקית. צבעי החולות של הנגב ויריות אוהלי הבדואים היו ממקורות ההשראה למעיל על גזרתו המשתפלת. פיני לייטרסדורף עיצבה אותו מבדי צמר ארוגים ביד, שחוברו זה לזה ברצועות שריג, מצבעי המדבר, מהשמש, מן התרבות החומרית המקומית וממאורעות הארץ הזו. מבין מעילי המדבר הקיימים באוסף ישנו אחד אשר היה במלתחתה של מעצבת האופנה רוז'י בן יוסף. רוז'י הושפעה רבות אף היא מנופיה ואנשיה של הארץ. כך למשל ניתן לראות כאן בפריטים פרי עיצובה את צבעי המדבר יחד עם אורה של השמש והשפעות מדגמי השטיחים של הבדואים. רוז'י בן יוסף הייתה המעצבת במפעל המשפחתי רקמה, והקשר שיצרה עם מולר טקסטיל הביא בעצם לשימוש בבד המולידור, סוג של בד מגבת פשוט, והפיכתו במגבלות התקופה ליצירת אופנה מרגשת ובינלאומית, הנטועה בצבעיה וקשייה של הארץ הזו. גזרות הפריטים שראינו כאן הן בעיקרן גזרות רפויות, רכות, פחות מחויטות ומאוד עוטפות, המתקשרות למקום הזה, לכאן. ואני מאחלת לכולנו שאנשיה, נופיה ומלבושיה של הארץ הזו ימשיכו לעטוף, לעודד ולחבק את כולנו.